עכשיו אני יכול להכניס בשרים בזה גם, אבל אתה משווה את זה ל... איך אתה קם בבוקר? איפה מבלים היום? איפה מבלים? והוא קם בבוקר עם הדרשה של רבי ספי, מה יש? זה נכנס, זה לא נכנס. מי דרך גיסה? יש כאלה שלא יכולים לשמוע. מה זה לא יכולים לשמוע? אין דבר כזה שלא יכולים לשמוע. אין דבר כזה. רב זמיר כהן סיפר שהיינו בכנס רבנים בהידברות, אז הוא אמר שפעם אחת היה בערכים טעות. יש בערכים סמינר שהם רק לאקדמיים. זה מביאים את החבר'ה שמבינים בכל מיני דברים כאלה, וכביכול דוחים להם את כל השאלות השטותיות שיש להם, דוחים. טוב. זה בדרך כלל סמינרים שהרב יוספי לא מגיע אליהם, כי הרב יוספי מדבר יותר לפנים, יותר חותך. טוב, ישירות על השולחן. טוב. עשו שבת בסמינר, וההרצאה המרכזית, שזה בליל שישי, מי רואה מגיע? הרב יוספי מגיע. עכשיו, אלה שרגילו את השבת, עכשיו, תגיד לרב יוספי, זה סיפר לי יהודי שיש לו תלמוד תורה. תלמוד תורה. והוא הביא את הרב יוספי לדבר. עכשיו, התלמוד תורה עשו כנס של החיזוק על הכספים של התלמוד תורה, כמו מייצ'ינג. אומר, והרב יוספי נתן מוסר למלמדים שהוא רואה אותם בשטיבלך בשעת 9. משלימים קריאת התורה. אומר, ראיתי פה כמה מלמדים. זה נקרא תאונת עבודה. הם אומר, באים לשיעור ובהפסקה הולכים לשמוע קריאת התורה, כך אפשר לחנך ילדי ישראל, יראת שמיים, רבותיי, שאף אחד לא יתרום שקל, צריך קיצור, רבותיי. אש, אש לפנים, הוא לא רואה, הוא לא רואה, רק תורה, אני אומר, טרלס, מה עושים? בקיצור, אז מה שאמרתי לכם, אז הוא הגיע לסמינר הזה, אז הלך לדבר איתו, תגיד משפט, תגיד משפט. רבותיי, רבי ספי הגיע, אני אומר, זהו, בערכים אמרו, נגמר הסיפור, בטח כולם בורחים. סיפרה לי אחת בלב לאחים, אמא של רבי יעקב שבתאי, היא הביאה כל שבת, בלב לאחים, באיזה מקום בפתח תקווה, הביאו כל יום, כל שבוע, מביאים רב אחר. ורבנים, אתה יודע, באים זה, זה קצת משמח, זה קצת זה, כל אחד לפי עניין שיותר מעניין, יותר מחקרים. יום אחד הביא את הרב לסרי, אומר, אחרי 20 דקות חצי יצאו החוצה. אז היא שאלה אותה מה קרה, היא אומרת, הפעם הבאת רב אמיתי. עד עכשיו זה החבר'ה משלנו, אתם זורמים איתנו, צוחקים איתנו, הכל בסדר. עכשיו הגיע כאן רב אמיתי, הגיע פה רב שמדבר. זה יותר מדי כבד, זה מפחיד. הרב יוספי, מה אמרתי? הרב לסרי, אני צריך להתחיל. יחי ההבדל. ואלו דברי אלוקים חיים, כן, שלא יהיה אהבה מן אחרת. ואלו דברי אלוקים חיים. אני חוזר שוב. אז זה היה לשנת הדברים. רבי ספי מגיע, הוא מגיע לשם לשבת, וחבר בהלם. וואו. זה לא יומן כי סופר. אמר הרב זמיר, הסמינר הזה היה הסמינר הכי מוצלח, כי שרי בסוף כל סמינר יש משוב, שהציבור אומר מה דעתו, מה זה. הוא אומר, זה היה הסמינר הכי מוצלח. הוא אומר, לפעמים, דווקא אנשים שנראים הכי רחוקים רוצים את האמת בפנים. בלי הרבה סיבובים, ישר על השולחן, את האמת בפנים. אז מצד אחד זה טוב, מי לא גיסה, לפעמים זה מסוכן, לפעמים זה מסוכן. בא בן אדם, שובר את הכלים, ישר, אתה יודע. תראו, יש רב בית הכנסת. אני הייתי בא באיזה מקום בית הכנסת, יום הכיפורים. עלה רב אחד לבית הכנסת, אחרי מנחה, לפני הנעילה. רבותיי, על הקדוש ברוך הוא אפשר לעבוד. מה אתם חושבים, תבואו כאן, תגידו לו, יום אחד בשנה נגמר והולכים הביתה? אי אפשר לעבוד. אם יש כאן אנשים שלא טובות במקווה, לא יעזור להם כל יום הכיפורים הזה. התפלל סתם, חבל שצמת. אני מתיר לך את עצומי, לכי למקווה. והוא צועק על הגברים, מי שכאן מחלל שבת, שידע שבת יותר. רבותיי, הוריד את כל האווירה. עכשיו, זה דברים נכונים. דברים נכונים. אבל אתה יודע, כל החבר'ה בכיפור, אתה יודע, עם החלוק של הקרונפלקס. עם הריח של המברדים, אתה יודע. הוא רואה עכשיו באווירה שהם הבא במקלמנטינה, אתה מבין, הבן אדם מרגיש עכשיו, אתה יודע, הוא רק בא שתברך אותו, חבל לך על הזמן. רבותיי, והוא בא עם ההתקפות, חביבי, הוריד את זה, חבל על הזמן, מה זה אש. או שמחת תורה, הם הביאו יין, הייתי שם, זה נפטר אחד מהמשפחה, הייתי שם כל החגים, כל יום נוראים, ראשונה לא הייתי, כיפור הייתי, ושמחת תורה. שמחת תורה, אתה יודע, כמה חבר'ה צעירים שם, הביאו קצת, אתה יודע, הביאו קצת ערק, הביאו קצת זה, בקטנה, באמת לא רציני, בקטנה, רובם שפויים. רבותיי, הוא דפק, מה זה, חילול השם, לא שווה כל הזה, מה בין לסגור את בית הכנסת, לכו הביתה, וואו, איזה דין. היה עוד סיפור, בית הכנסת של בוכרים, סיפור אמיתי, סיפור אמיתי. היה גם אחד בוכרי, עולה לתורה, אמר, מה זה, ספר תורה פסול. תביא ספר אחר. רבותיי, היה שם התורם של הספר. אמר, מה פסול? פרצוף שלך פסול. חבל שאין פה את האחד מהכולל הקודם שספר לך את הסיפור. רבותיי, פירקו את הרב מכות באמצע בית הכנסת. מי הפריד? אנשים.
ילדה אחת עם שרירים בשפם. הוציאה שן אחת, התחילה לחתוך את הגברים. חבל על הזמן. זה בוחר איתך, פגשה אשכנזייה בגינה. אז האשכנזייה אומרת לה, לא, יכול להיות זה אשתו של הרוביה שלו, יכול להיות. אז היא אומרת לה, גברת שיינפלד, אומרת לה, ווסן טרכסן מרצן, גברת גרבייב, תראי איזה תכשיטים בעלי קנה לי, לב ניסויים, נפה, כל הכבוד. גם בעלי קונה לי תכשיטים, קונה לי הרבה זהב. אומרת, איפה התכשיטים שלך? אומרת לה, הנה. זה 32 קראט. רבותיי היקרים, אז מה עדיף? מה עדיף? אפשר להגיד פשוט פשוט, כן, אבל אני פעם שמעתי שיחה של אחד המשגיחים הגדולים, שיש הרבה דרכי לימוד, הרבה דרכי מוסר, זה כל אחד לא שמתחבר, יש אחד מתחבר לתקיף, לא לתקיף, יש אחד מתחבר לפחות תקיף, לא לפחות תקיף, יש אחד אוהב מחשובת, יהיה מחשובת, יש אחד אוהב חסידות, אחד חסידות, כל אחד ואחד לפי העניין שלו. מה שאתה אוהב לעשות, תעשה. מה שאתה מתחבר, תעשה. ולכן, גם דרכי לימוד, יש אחד אוהב בקיאות, אחד אוהב עיון. אבל אתה יודע, בדרך הזאת של הקנאות, זה כל החיים שלנו. הסגנון של הקנאות והדרך של הקנאות זה כל החיים. השאלה היא, איך אני אדע? הרי כל אחד מאיתנו בסייעתא דשמיא מכם, הבחורים הצעירים, צריכים להקים בית בסוף. איך אני אעבוד בבית? נלך בדרך הישרה, בלי פשרות. בית של תורה זה בלי פשרות. מי תרגיסה? אם אתה יותר מדי לוחץ, אתה יכול לאבד ילדים. אם אתה יותר מדי עושה בלגן, ומי שכאן בעזרת השם יהיה איזה רב קהילה, או רב בית הכנסת, או אחראי על איזה דבר, או סתם בן אדם שעובד באיזה עבודה ויש לו כמה חבר'ה שעים אותו. איך לעבוד? לעבוד בקטע של הדי, אין פשרות וכולי, או שלא, שהולכת ברוח טובה, בהנהגה יפה. אומר הרב יצחיים, לא הרב יצחיים, הרב דסלר, אומר הרב דסלר, מיד אחרי שהגיע פרשת פנחס, משה רבנו מבקש מנהיג. יפקוד השם, יפקוד אל הרוחות איש על העדה, אשר יצא לפניהם, אשר יבוא לפניהם. מה פשט איש על העדה, אלוהי הרוחות? אומר רשי, אלוהי הרוחות, איש שיודע לרדת לרוח של כל אחד ואחד, שיודע להתבונן בנשמה של כל אחד ואחד, יודע לרדת לכל אחד ואחד הנשמה שלו ולדבר איתו בתוך הנשמה שלו. משה רבנו מבקש אז מנהיג, ידוע, הפשט הפשוט בפרשה שמיד אחרי העסק הגיע הנחלות, הקטע של הנחלות, והקטע של בנות צלפחד. ואחרי שהיה בנות צלפחד, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, כן, נכון, בנות צלפחד עוברות יפה, עולה למעלה משה רבנו, אומר רש"י, אשרי אלוד אישה, שעולה למעלה לשאול את הקדוש ברוך הוא, תראו לכם עכשיו את המילים של הרב גלזר, הרב, תגיד לי רגע, שאלה, יש לנו שאלה, הרב, תגיד לי לגבי אשת כהן, שאשת כהן הזאת היא אכלה בתרומה, ועד עכשיו נפטר בעלה, האם היא יכולה לאכול בתרומה, וזה, שם לא יודעים מתי נפטר, אמרתי, חבר'ה, שאלה קשה, שנייה אחת, מצב את העיניים, יורד, חבר'ה, אלוקים אמר לי כך וכך, איזה התרגשות, הוא אומר, רשי, רשי מתרגש, רשי אומר, אשרי אלוד אישה, שמתי שהוא רוצה לדבר עם השם ברך, הוא מדבר עם השם ברך. יורד, אומר לה, השם דרך למשה רבנו, כן, יפה, בנות ספרד דוברות, מצוין, כן, תן להם את הנחלה וכו'. אומר משה רבנו, הגיע הזמן לדבר על הנחלות, יאללה, בוא נדבר על הנחלה, מה הנחלה? אני גם רוצה להביא ירושה, אני גם רוצה שהבן שלי יהיה מנהיג, להוריש לו את המנהיגות. אמר לה, השם ברך, אתה לא יכול. אלא מי יהושע בן נון, נוצר תאנה, אומר המדרש, יאכל פריה. יהושע בן נון, נער לא ימיש מתוך האוהל, נוצר תאנה, הוא יאכל פריה. משה רבנו, תראו איזה אהבה, זה מה, בן אדם שרוצה שהבנים שלו יהיו, ואז מביאים איזה מישהו אחר, שרבנו כתוב במדרש, איזה אהבת ישראל, איזה אהבה, איזה אהבה לעם ישראל, זה המנהיג, זה המנהיג לעם ישראל, הביא אותו שתי ידיו, היה צל בנורח אשר עליו, שרבנו נותן לישוע, מה שנקרא את כל השפו, נותן לו מוריי ורבותיי, ואז משה רבנו מתחנן לאשר ריבונו של עולם, ישים, לפני שהקדוש ברוך אמר שזה יהושע, אז משה רבנו ביקש, תן לנו אלוהי הרוחות איש על העדה. מה זה אלוהי הרוחות, כמו שאומר רש"י? לכל אחד ואחד. לדעת איך לרדת לנשמתו ולעומקו של שורשו, של הנפש של כל אחד ואחד מעם ישראל. זה המנהיג אמיתי. מסופר שפעם אחת הגיע איזה יהודי אחד, ורבי שלמה זלמן אוירבך, הוא חזר בתשובה, ואשתו לא חזרה בתשובה, חזרה בתשובה, אבל כיסוי ראשו לא שמה. שמה ברוך השם חצאית ארוכה, שמה הכל בסדר, מצוין, אבל בשיער קשה לה, היה קשה לה מאוד. היה מאוד מאוד קשה לה בקטע של השיער. טוב, הנה רבי שלמה זלמן אוירבך, מגיע אליו אותו בן אדם, אומר לו, כבוד הרב, אתה חייב לעזור לי. אומר לו, מה קרה? אומר, כבוד הרב, יש לי בעיה עם אשתי, ברוך השם, חזרתי בתשובה, והיא גם שומרת שבת, שמה פלטה, היא שומרת את הכשרות, היא שומרת טהרה, שומרת הכל, בעיה אחת, הכיסור ראש, אני מתפוצץ מזה, זה קשה לי מאוד. קשה לי מאוד שהיא לא שומעת לי. ואני מוכיח אותה, וקראתי לה את כל התשובה, ויביע אומר, קראתי לה את הכל, והיא לא רוצה לשמוע. אמר לו, שומע זמן, היא לא רוצה לשמוע, תביא אותה אליי, יהיה בסדר. נדבר איתה, דבר. אומר, כבוד הרב, תקוף רב, תקוף, תקוף, שיהיה חזק. אמר לו, אדם, תביא אותה, יהיה בסדר, תביא. מגיע רבי שלמה זלמן אוירבך, ואומר לו, רבי שלמה זלמן כביכול משחק אותה, כאילו לא קרה שהוא משחק את עצמו, לא אפילו להגיד משחק אותה, משחק את, עושה עצמו, כאילו לא שמע, ואומר לבן אדם, כן, מבוסטר, מה הבעיה? אומר לו, כבוד הרב, חזר לו בתשובה, ואשתי ברוך שבסדר, אישה טובה, מבשלת, אחלת בכות, אחלת שונט, הכל בסדר, יש בעיה אחת, כיסי ראש. אמר לו רבי שלמה זלמן, כיסי ראש? תגיד, אתה בכלל יודע מה זה כיסי ראש? הוא מסתכל עליו, אומר, כבוד הרב, כבודו שכח,
הוא זה הוא. אמר לו, אתה יודע בכלל מה זה ניסיון של כיסי ראש? אמרתי לכם בשם הגוהן, אומר הגוהן, כמו שיש יצר הרע לבחור בישיבה, ללמוד מהנץ עד חצות, מהנץ, החמה עד חצות לילה, בלי הפסקה, בלי נייס, ובלי לצאת, תכניס בחור לקפצולה. ככה יש לאישה יצר הרע לחסות שערה אחת, כך אומר לו, הגוהן כך אומר. אומר לו, אבא שלום, זה המלאבך, אתה יודע בכלל מה אתה מדבר? כיסי ראש, אתה מדבר? כיסי ראש, כיסי ראש. מה, אתה חושב, זה כיפה? זה קשה? זה כל יבי של האישה? סתם חזל אמרו לחסות הראש, שיער באישה הרבה, זה יפה, זה כל יבי של האישה, זה החיים שלה. היא ברגע שהיא שמה כיסוי ראש, היא מרגישה מועקה בנשמה, היא שמה מטפחת, היא מרגישה כאילו סמרטוט על הראש שלה, היא מרגישה שהיא עושה ספונג'ה. עכשיו הוא בלם, אומר, בוא נה, באתי לרב הרפורמי, מה נסגר בו? אמר לו, רבנו, כבודו שכח. נאי, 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 זה שמה, זה לא אני. זה נקרא תאונת עבודה באמת. אז הוא אמר כבוד הרב, אני חייב לשתות קמיים, הוא הלך לכיור ועשה לרב. לפני המון שנים, 10 שנים בערך, אני חוזר באיזו הרצאה, 12 ו-11 וחצי אולי לטלפון, הרב גלאזר, ככה, הרב גלאזר אומר, כן, מה קרה? והייתי בטוח להתקשר אליי לקסי, הכלב, מה קרה? מה רב, אני חייב אותך, רב, אני חייב אותך, רב, חייב תעזור לרבה. היה לו קול, כאילו מלאך המוות נפטר. כאילו מלאך המוות נפטר. ואתה תרגע, קח אוויר, הוא עשה לי. אמרתי, אל תוציא את האוויר עליי. מרגיש לריח שלו מהבומית, של הטלפון, אכל שום. זה למרחקים משהו מזה. וואי ועבודה, יא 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 יא. טוב, אומר לי הרב, אני בשבע ברכות בתוך הבית שלי, גם לחתן יש גלקסי. וגם לקלה יש גלקסי, אם הרב יבוא והכל, אם הרב יבוא, הרב יתקוף, הרב ידבר. הלו, כל כזה הייתי, כאילו חלום בלהות, אתה יודע, אני דופק לעצמי סדרות רגע, אני פה, אני בא בעולם הזה. אומר לי, הרב יבוא, הרב יתקוף. תשמע, אני עייף, אומר, אני אשלם לרב כמה שהרב רוצה, אמר, אני בא. וזה נס היה, פרחה לי עייפות, יש דבר שמולה. אומר לי, הרב, תקוף אבל, תקוף, בלי הרבה חשבוינס. שמור טוב. סליחה שאני מפריע לך, חיים. קיצור, אני כבר התפרסמת. סביב את המצב. שירה, אומר לי תקוף. רבותיי, תשמור טוב, תשמור טוב. אני אמר, אני אמרתי, תשמע, תן לי, אני, הוא יקבל אותי, אני בא לעלות את השם הברכות, שזה שם הברכות. עכשיו, אז הייתי באמת אש, עד הייתי אש. אמר לי, דבר על הסמארטפונים, על הגלקסי, אמרתי לו, תרגע, הגעת לאיש הנכון, במקום הנכון, לא בדיוק בזמן הנכון, אבל עם המעטפה הנכונה, סידרנו גם את עניין הזמן. אז קח אותו לאט את הזמן. אוי לא, יחכה בחיץ. שיח הלאה. טוב, אני מגיע, אומר לי הרב תקוף, הרב איזמן מאוחר, אנשים רוצים ללכת, גש לעניין! אמרתי, שמע, אני שמע. אתה המקצוע שלך זה עושה 7 ברכות. תמשיך לעשות קינוחים. עושה קינוחים, הפרעתי לך בקינוחים. הפרעתי לך בגלידה של הפרווה, גועל נפש. הפרעתי לך. עכשיו זה גם אשכנזים, כן, זה שם סלטים האלה, אתה יודע, אודולף, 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 זה של היונים. אודולף. וולדוף, איך זה? עוד עברי סעד? וולדוף! בולדוג! זה סלט, זה גלידה חמה, זה סלט שעשו אותו מגלידה חמה. זה התאום של הסכן. זה התאום של הסכן, כן, התאום של הסכן, הסכן עד הצ'ונטה, שכן. כל קלב. רבוי, זה תשבו טוב. אני עולה למעלה, הסוף שבע ברכות, אני לא יכול להתחיל, רבותיי! מזל טוב! שרפו לכם את הפנים! מי אתם בכלל? לא יכול להגיד, אי אפשר להתחיל ככה. אי אפשר להתחיל ככה. אני, קשה לי, לא יכול, אני גם קשה לי ישירות. הרב דני עזר למשל, הוא כזה איש אמת, שהוא פעם חותך בפנים. חותך בפנים. סיפר לי הגבאי שלו, מגיעים אנשים, אתה יודע, האנשים הכי מסוכנים בעולם התחתון. שאתה יודע, שרוצים לקנוס איזה בן אדם, שאתם כל מיני, יש להם שולחן ערוך התחתון, אתה יודע, יש כנסות ועניינים, יש להם דברים שלהם, כל מיני הלכות כאלה שלא מגיעים, דיני כנסות, אתה יודע, כתוב שלא דנים דיני כנסות, הם כנראה יש להם איזה רשב"א שהם מצאו, כאילו מצאו קבר של איזה אחד שקוראים לו שמעון בן עליזה, שהם קברו אותו שם, וזה רשב"א, כן, עם א',
אז פעם אחת סיפר לי אחד שעבר במשרד, הוא אומר, ראש המאפיה הכי גדולה שיש, משהו מפחיד, אנשים רועדים ממנו, ובאב צ'קל, מי אתה בכלל? מי אתה בכלל? מי אתה בכלל? הרב לא תבין, פאק, לא מבין, מי אתה בכלל? זה כאילו, ליטוף כאילו, טאק. סיפרת לכם שהייתי בחור צעיר, הלכתי לשיעור של הרב דניאל עזר, אני לא אשכח זה בילדות. פתאום אני רואה רב נותן כאפות לאנשים, כל מי שבא, ברכה בצרה, ברכה בצרה, ברכה בצרה, ברכה בצרה, אתה רואה אנשים אף להם בפנים, עכשיו יש לו יד יד, זה פרדס קאץ. קיצור, היה זה אחד לידים קעקועים, אומר לחבר שלו, בוא נה, הרב הזה שלא התעייתי, שלא יעשה טעויות, אחי, שהמלאך המשחית עולה לי למוח, לא מבחין בין רב לבין תלמיד, אחי. שלא יהיה פיגוע. עכשיו אני לקחתי קודם כל אחורה, שלא ישימו אותי גם בזירה, כן? והתחלתי להתפעל, ריבונו שלם, שלא יהיה פה ופדיחה, אתה יודע, הרב נותן את זה מאהבה, שלא יהיה תקלה. רבותיי, עכשיו זה רב, מחזיק את הרמקול ביד אחת, וברכה בעצרה, בום! בבשרות טובות, בום! ככה. פתאום הוא הגיע, אמרתי לו, ריבונו שלם, יבויה, רק שלא ייתן לו כף אגב. רבותיי, פתאום רוח הקודש נזרקה בבית מדרשו של הרב דניאל, הוא הניח את הרמקול, ועם שתי ידיים, פאפה! הוא יצא, הוא הרביץ לי, הייתי כנסים קלח ותלחץ כל הלילה. יש דבר ש... הוא ניסה להגיב, הוא לא יכול, הוא רצה להגיב. הכוח של התגובה נעלם, יש הרי בפנים, יש מהלך של תגובה, הוא נטרל לו את הכפתור. הכפתור של התגובה נוטרל. רבותיי, זה ישירות, אני קשה לי, אני עולה למעלה. מתחיל ללווה הגפן, מלווה הגפן, סמך את הסמך, עם אהובים, רבותיי, יש גם שהקדוש ברוך הוא יסמך וכולי. הוא קלט שאני מתחיל וורטים. הוא הלך למטבח, הוא עושה לי, נו. כאילו, מטבח אליהוד. זה לא עובד ככה, חביבי. זה לא עובד ככה, זה לא עובד ככה. גם בציבור זה לא עובד ככה. עד שהציבור לא בידיים שלך, עד שהציבור לא הרחבה שאתמול הייתם בלוד. אתמול בלוד, הנה, היה פה... עד שהם לא יהיו בידיים שלי, הם בידיים שלי, ואז כשהם בידיים, ואתה בא ברוח טובה, אני עושה ניתוח. חותך פה איזה איבר, חותך פה איזה כאן, מוציא להם כליה, לבלב, טק, טק. רק כשאני הולך, הם גודלים את גודל השבר. הם קולטים מה היה פה. המסר עובר בכזה עדינות, בכזה חירוקי, אבל כשהוא נכנס, הוא נכנס, רביבי, בלי תחבושת. ואז נכנס אש. רבותיי יקרים, זו השאלה. השאלה היא באמת, האם זה הדרך? האם הדרך, חייב שיהיה כאן עוד, האם זו הדרך או לא? אז תשבור רבותיי, יסוד אדיר ורף. נקבל את היסוד לעצמות, ואז יהיה לנו קל מאוד. בקנו את קנאתי בתוכם. מה הפשט בקנו את קנאתי בתוכם? אומר הרב שטרנבוך, יש שיחה גדולה שלו, הוא תמיד יש לו שיחה שבועית יפהפייה, ומחכים את זה בעלונים. אומר הרב שטרנבוך, הייתי אומר, הגדלות של פיחס ולעזר בן אהרון הכהן הייתה שהוא היה מתייעץ עם דעת תורה. הבן אדם בא לעשות מעשה קנאות, והוא בא לשאול, משה רבנו, מה אתה אומר? אומר את הגמרא שמשה רבנו נעלמה מהלכה. משה רבנו נעלמה מהלכה. אמר לו פיחס למשה, משה, הרי יש לנו הלכה בידינו, כן, יש לנו קבלה, קיבלנו, למדנו ממך, שכל הבועל המתקנים פוגעים בו. בא לו משה רבנו, דקנת דיגרת, היא לב פרוונקה, אתה התעוררת, אתה תעשה את זה, ואז בכלל הולך ועושה את מה שעושה, ועושה את המעשה של הקנאות. מוריי ורבותיי, אומר הרב שטרנבוך, זה הגדלות של פנחס, לעשות מעשה קנאות ולשאול דעת תורה. יש הרבה אנשים שעושים מעשה קנאות ולא שואל דעת תורה, הוא מחליט לבד, אומר לעשות מעשה קנאות ולשאול דעת תורה. מה הראיה הגדולה? מה הראיה הגדולה? אומר לפעמים זה נראה לך, זה נראה מצוין, אבל אתה טועה בגדול, ידידי יקר, זה נראה לך שזה שומו שמיים וכולי, אבל אתה טועה בגדול, מאיפה לומדים מהבת של המן? המן הרשע הולך ביחד עם מרדכי, ואז ככה יעשה לאיש, המלך חפץ ביקרו, והולכים, הבת של המן למעלה נמצאת בקומה העליונה, והיא קולטת, תראה מה זה, הנה, יש פה זברה של החסידים, ויש פה שטריימל של החסידים, ויש פה חבל על הזמן, אז הנה מרדכי. ומסתום, מי, הרי אבא שלי הוא הזה, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו, את מי המלך אוהב? את אבא שלי, אז מי למעלה על הסוס? מי למעלה על הסוס? בוודאי שאבא שלי על הסוס. ומי זה למטה? בוודאי שמרדכי, כי המלך אשוורוש הרי את מי אוהב יותר? בוודאי שאוהבת את המן, את אבא שלי, פשיטה. אז היא היה נראה לה שמה, היה נראה לה שקודם כל למעלה נמצא המן, ולמטה נמצא מרדכי, אז היא זרקה את השופכין, מה שהיה לה בבית, את כל העניינים של הבית, היא זרקה שם בפנים. ואחרי זה מה היא מגלה? היא מגלה אחרי זה מרדכי. אמר הרב שטרנבוך, זה הקנאות הבעייתית. לא כל מה שנראה לך אתה חייב לתקוף. תרד למטה, תבדוק שזה 100%, ואז תבדוק. תבוא לדעת תורה, תשאל דעת תורה, זה נכון? זה אמיתי, שאלת דעת תורה, אז אתה יכול לתקוף. אומר, זה היסוד הגדול. קנאות שהיא בלי דעת תורה היא לא קנאות. אל תעשה לבד, אל תמציא קנאות. אתה רוצה להיות קנאי, אתה רוצה להתעלות, אם זה בא בדעת תורה, אם זה בא בסדר, מצוין. אתם יודעים, הרב משאש, היה לו איזה ויכוח גדול עם איזה אחד שכתב,
שבא על הפה הנוכרית. והוא כתב, הוא כתב תקיף. רמשה שידוע שהוא התיר את הפה הנוכרית. לא בעוד ימינו, כן, אבל... התיר. והוא כתב מה פתאום, בלגן שלו. אז הרמשה שאומר לו, אתה צריך לבקש עכשיו מחילה מכל האדמו"רים. ומכל הראשי ישיבות, שזלזלת בהם שכתבת. עכשיו, אני לא ראיתי מה הוא כתב אותו אחד, כנראה שאותו אחד אמר שהתורה הולכת לסדרה אחר וכולי. אז הוא אומר, מי לנו גדול מחכם עובדיה? כתב הרמשש. שכמה ידוע איך הוא עשר את הפעה. אומר, ותראה באיזה עדינות הוא כתב. גם שהוא כתב שיש למחות וכולי, תראה באיזה עדינות. אפשר להסתכל בתשובה בחלק ה' באבן עזר בסימן ההיא. תראה איזה עדינות הוא כתב. אומר, זה נקרא קנאות על פי התורה. אדם שמשובר את הכלים, זה לא קנאות על פי התורה. קנאות על פי התורה, זה אדם שעושה הכל על פי דעת תורה. תסתכל, תראה, תבדוק, זה דעת תורה, דעת תורה. זה עכשיו טוב לעשות ככה, או לא טוב לעשות ככה. זה הקנאות על פי דעת תורה. מוריי ורבותיי, אז רב שלמה זלמן אוירבך, מתחיל לתקוף את הבן אדם. אתה יודע בכלל מה זה כיסוי ראש? אתה בכלל יודע מה זה כיסוי ראש? אתה בכלל מבין מה מדובר בכלל? אתה יש לך בכלל יצרה זה? יצרה של אישה לחסות את השיער, רבותיי, זה לא פשוט בכלל. תסתכלו, גם אלה שיש להם כיסוי ראש, קשה להם לחסות כל הראש. אם מרימו את הכיסוי ראש ככה, ויש כאלה ככה. פה. היא אומרת שהרב עובדיה התיר שתי אצבעות. זה שתי זרועות אחורה, כן? חבל הזמן. ויש כאלה מחמצנות פה, חבל הזמן. ויש כאלה סקנות, היא בת 45-50, וזה כבר לבן, ונהיה לבן וצהוב, כמו גוזל חולה עם בעיות רגשיות. תראה מה היצר הזה. רבותיי, אנחנו לא נוכל להבין מה היצרה של אישה. גבר, אתה גבר. בחור ישיבה הוא חתיך, אתה יודע. שתדל. אתה בחור ישיבה, המכנסיים והחליפה התואמים. כמה אברכים ראית שהמכנס והחליפה של אותה חליפה? תמצא לי, גם בשבת. פתאום תורא את זה אחד, אתה יודע. מכנסיים, אפור עכבר. וג'קט, אתה יודע, אפור שנשאר. אין קשר בין החליפה לזה. לא דיברתי עוד על הכרס. כן, אתה יודע, בחור ישיבה הוא חתיך, אז זה חבל הזמן, אתה יודע, האוכל בישיבה זה אוכל של דיאטה. מה הם בטעמים? בטעם כלור, הם נגיעות אבנית, יש להם, אתה יודע, יש להם נס קפה של המהפך הזה, אתה יודע, נס קפה בטעם אקונומיקה, זה משהו מיוחד. זה אפילו אליט לא יודע לייצר נס קפה באקונומיקה, עשה וניל, עשה מוקה, אקונומיקה לא עשה עוד. בישיבה אתה אוכל בצלחות הפלסטיק, אתה מרגיש את ארוחת ערב של אתמול, שלשום, מכירים את זה שאתה טועם, יש להם כלי פלסטיק, עוד משל חי, שרב חצקה לוי איתו אז בישיבה שגלתה מיפן. אני זוכר לסיים בישיבה, הם מביאים, אתה יודע, מביאים כזה פתיתים, ואתה בא אחרי הדופק עם פטיש. אם זה מתבורר זה יהיה פתיתים, אם לא זה קיגל. חבל הזמן. אני זוכר, היה שם ביום רביעי, אני לא אשכח את התורה, עד עכשיו יש לי סיוט. עכשיו, אני באתי במקור, אמא מרוקאית, פתאום נכנסתי לישיבה, אתה יודע, אוכל אוכל, זה האוכל תעשייתי. זה אוכל תעשייתי, זה כל התלמודי תורה וזה, וגם לנו מביאים את המנות האלה. כמו שיש לילדים עם התלמוד תורה כאלה, מנות קרב, אתה יודע, עוף לבן, כי אפילו לא חושבים לשים תבלין בעוף. לא חיוני. מה הנה לשים תבלין בעוף? לבן! מה זה לבן? מכונת כביסה. רבותיי, יום רביעי מביאים לנו נקניקיות, שעד היום אני לא יודע אם זה היה פרווה או בשרי. עד היום אני לא יודע. ואיתם פתיתים יבשים. אתה יודע, אתה לא יודע, בדרך כלל המנה צריכה להיות שכאילו שיש סתרות, אין, הכל יבש. נקניק יבש, ולא אשכח. אחרי חצי שעה שהם אוכלים, כולם כאבי ראש. יש הורים שמאז התחילה הקורונה, זה התחיל מהנקניקיות האלה. היום זה התסמינים של הסעודות שהיינו אוכלים אז, ככה אומרים. אומרים שזה 20 שנה דוגר. חבל על הזמן. חבל על הזמן! שמה דבר, שבוע שעבר דיברנו על הסתה. יש לי משהו להגיד לכם על הסתה, איזה אחד הגיע לרופא, הרב שייקה. מגיע לרופא ואומר לו, דוקטור, אני חושש שיש לי קורונה. אומר לו, למה, מה קרה? מה, אתה משתעל? אומר לו, כאב ראש, אומר לו, יש לך טעם באוכל? אומר, איזה טעם. פירקתי עכשיו שתי קישקה. אמר לו, רגע, אולי כאבי ראש? אמר, גם לא כאבי ראש, אולי חולשה? אמר, לא חולשה. אמר, אז מה התסמינים? אמר לו, יש לי כיפה וציצית. אמר לו, חמור מאוד. תכנס לבידוד. כיפה ציצית זה תסמין חבל על הזמן. רבותיי יקרים, אני חוזר הלאה. יצרה שיש, אני לא מבין. גבר, אתה זורם, גבר בישיבה, אתה יודע, אוכל מה שיש, זהו. אחרי חתונה, הכלה רוצה להוכיח, עושה עליו ניסיונות. בדרך כלל, כלה, שנה ראשונה, רבותיי, תיזהרו מחיקויים. קלה בדרך כלל מכינה אוכל, השם ישמור ויציל. והחתן הוא למד בהדרכה שצריכים לשבח. איזה אוכל. אוכל כזה בחיים הוא אוכל לי, כי אי אפשר לאכול אותו. לא נאכל. זה גם אוכל וגם אתה מצליח לאכול. חידש, חידש גדול. טוב, בתחילה קלה עושה ניסויים. אני בשנה ראשונה, שבת השנייה שעשינו בבית. עוף, אני רואה דם. עוף.
אמרתי, נראה לי, הוא בא, נראה לי, קשה לי לא להקוץ. אמרתי, נראה לי שעוף נפצע. הוא קיבל אנגינה, והתנפחו לו השקטים. אתה יודע, לא אחרי שיקלה, שנה ראשונה, היא לוקחת מתכון. מהמתכונים של חנה לבסמלת השבת. מאיפה לא קחת? מתכונים, אתה יודע, שלפני השואה, תפסו אותם. עבודה יקרים, אבל האישה לאט לאט משתדרגת. לוקחת מתכונים, בפרט אם היא ספרדיה, אז יש אוכל, גם אצל אשכנזים יש אוכל. שאוכלים בחוץ. משהו שזה אירוע לאיזה שכן ספרדי, אז אוכלים. אבל, אכלתם פעם אחת צהריים ביום חול אצל אשכנזים? פירה. האור עם השערות של העוף. אומרים שזה בריא טוב, זה טוב לה. מסביע מאוד. ואחרי זה יש את זה, יש להם איזה שיקוי לצרבות, אתה יודע? לא, אוכל צהריים של ספרדי. דם בצלחת, רואה מכות בצלחת, צהוב, טאק, סרט כזה, בום, טאק, מכות, חזק. אתה רואה פיצוצים בצלחות. אבל ישראל, אז אנחנו מתחתן, והיא מפנקת, ואפרט אם יש לה חמה מרוקאית, שמלמדת אותה את הלימודים האלה. איך עושים סכנה, איך מכניסים את הגרב של הסבתא לצ'ונט, והגרב עם אקזמה, עושה תוסס, צ'ונט מיוחד. בקיצור, היא לומדת. ועם המחמתה בוחרית, היא לוקחת אותה, שמה אותה בתוך סיר תקלה, תלמדי מבפנים. איך שמן מתגלגל פה. אני פוחד להישרף, לא תישרפי, לא תדעי. אני מוציא אותך בזמן. ומכינה, פתאום הבעל אוכל, לא אוכל טוב. לא קרוב בישיבה. ולכן אתה רואה את האבריחים שנה ראשונה לאט לאט, אתה יודע. חליפה של החתונה נהיה וסט. המכנסה עם ברמודה. זה נראה כמו המכנסה של הבני ברקי עם מטלאי, אתה יודע, שעובר מילד לילד, אתה יודע, אולי ככה וזה, כמו חסיד רק בלי גרביים למעלה, אתה יודע, שים לו את זה, כאילו ברמודה, עכשיו שם ברמודה. אתה יודע, הוא בא לכולל, אומר לראש כול, נהיית מציל. מה, מה, אוכל טוב? אוכל טוב? וואי ורבותיי, יאי, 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 אז בטח, עכשיו בן אדם אוכל טוב ומסתדר טוב מצוין. גבר לא מפריע לו, עכשיו אכפת לגבר אחרי שנה ואני סביב איך הוא נראה? בבחורים יש לנו את הקטע של החולצות, ינואר, אגואר, איך זה קרה, רג'ואר שם, איך זה, כל הבלגן. מכנסיים, פה שם, אחרי התמונה מעניין את הסבתא שלו. קונה פה בפינת הזול, 4 ב-20, 4 חולצות ב-20, חולצה חד פעמית. כתוב שם לא לחבס. לא לחבס! לא צריך לחבס, של מה? סיפרתי לכם על דרשן אחד מודרני, הגיע לדרוש אצל חסידים. אז החסיד אמר לו, תשמע, אל תכניס פה מושגים שהבחורים לא מכירים. לא להכניס מושגים. אז הוא אמר לו, מה? הוא אמר לו, משל המילה סבבה. המילה סבבה זה לא שייך. הוא אומר, אז מה אני אגיד? הוא תגיד זה בסדר. גם להגיד סבבה, תגיד זה בסדר. גם סוף הדרך, אל תגיד, זה לא מילה טובה, סוף הדרך. הוא אומר, אז מה אני אגיד? מה תגיד? סיום. גם לא להגיד באורגינל. אומר לו, מה תגיד? מה תגיד? אמיתי. אומר, גם אל תכניס להם מושגים דורדורנט. אומר, אז מה אני אגיד? אל תגיד כלום! שיהיה, מאמין על דורדורנט. לא להגיד שום דבר. עבודה, אז כמו שאמרנו. כמו שאמרנו. גבר, אכפת לו. אתה יודע, בחתונה והחתיך, מגיע אבי הבן, הצלם לא תופס אותו בעדשה. אמר לו, תשמע, אני עולה לעזרת נשים, אתה לא נכנסתי במסגרת של התמונה, אחי. אתה יודע, מביאים מסגרת, אתה יודע, של הבלוקים, של הבניין, לא נכנס, לא נכנס בתמונה. תעודת זהות לא נסגרת, הוא יצטלם עם הכתפיים. וואי ורבותיי, יאי, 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 תשמעו טוב. אבל האישה, הגבר התפוצץ, יא רני, יא בויה, הרגת אותנו, די. בוא נגיד, את נשואה, יש לך ילדים, מה עכשיו השמלה הזאת באה? זה שמלה של בחורות ב-16-17. תגיד, אתה צחוק, מה זה החולצה הזאת? היא בת 50, הולכת עם חולצה עם כתוביות. כאילו עכשיו הולכת לבתיה. על בת 50-60, מה לא? הברכיים כבר לא עובדות. בדרך לא למטה.
אומרת הגמרא במועד קטן ת'. גמרא עכשיו מספרת, הגמרא עכשיו נענה לגבי איפור בחול המועד, מותר להתאפר בחול המועד, אסור להתאפר בחול המועד. אז מה אומרת שמותר להתאפר בחול המועד? מה הסוגיה? פעם מי שהיה מתאפר, אישה שהייתה מתאפרת היה כואב לה. היו סלם, לא יודע אם אתם מכירים, אני זוכר שהייתי ילד, כי האמא הייתה שמה מסכה על הפנים. אתם זוכרים, קרה לכם פעם שייחסת עם אמא שלך, אתה יודע, פתאום אתה רואה שאמא שלך זה כמו ברכבת שדים? עם מסכה על הפנים, שמים מסכה לעדן את האור, זה היה משהו מפחיד פעם. רבותיי, בזמן הגמרא זה היה שורף. בזמן הגמרא זה היה שורף מאוד. עד כדי כך שהגמורה דנה, אם מותר לעשות גם בחול המועד, למה כי יש צער? אמנם זה צער, עוד מעט זה יהיה יפה עוד יום יומיים, אבל עכשיו זה צער. אומרת הגמורה מותר, עכשיו על מי שהיא מצטערת עכשיו, עוד מעט תהיה לה כיף, עוד מעט היא תהיה יפה. ואישה מוכנה לסבול את הצער הזה יומיים, צער, שורף חבל על הזמן. אני כבר מספר שככה, רב חיסדא ככה, איזה גוי אחד שראה את הבת של רב חיסדא שהיא יפה, הוא רצה גם לעשות את הבת שלו ככה, שמה הבת שלו על הזה, מתה. אז הוא אמר לו, הוא אומר, אתם לא שתים שחר, אנחנו שתים שחר, השחר יש לו כוח להחזיק את האיפור הזה, עד כדי כך זה האיפור שהורג. אומרת הגמרא מותר, אבל היא מצטערת, לא משנה, עכשיו היא מצטערת, אבל לא יודעת אם תהיה יפה, אבל מי שעכשיו מצטערת, היא שמחה לאחר זמן. אומרת הגמרא, ראה אחד המוראים את החבר שלו, ואמר לו, תגידי, לא יפה, חמתך שתהיה בריאה? אמר לו, חמתך שתהיה בריאה? אמר לו, לא, שנייה, תשמע עד הסוף, תשמע עד הסוף רגע. הוא אומר, תשמע עד הסוף, שנייה, לא קיללתי אותך, אני רק אמרתי לך באמת, אני בא באמת ביפה, כן? אומר, חמתך שתהיה, חמתך שתהיה, אומר, כן, שנייה רגע, שנייה. חמתך בלי תארים, חמתך, הוא אומר, או, דבר, כן, מה? אומר, ראיתי את חמתך מתאפרת בחול המועד, זה יפה ככה להתאפר? אומר לו, מה, כתוב שמותר. אומר, כן, מה מותר? מותר לבחורה צעירה, אבל חמתך כבר יש לחתן. אומרת הגמרא שאדם לא יגור בבית חמיו. הטעם הגדול, בפרט לא חתן ראשון, החמה אוהבת את החתן הראשון. החתן הראשון בדרך כלל אוהבת. עכשיו, בזמן הגמרא, היו מתחתנים בגיל 12. אז אם אתה מתחתן בגיל 12, חמתך גם מתחתן בגיל 12, יש לך חמה בסביבות הגיל 30. היום אין בעיה, היא בת 50-60, מצווה לגור בבית שלה, אתה פוחד להסתכל מהפחד. אתה שומר ברחוב על העיניים מהפחד שמה היא תעבור. אבל פעם היא הייתה ב-30. רבותיי היקרים, תשמעו טוב. אמר לו, אתה מלכלך על חמתי? פתאום נהיה ועד חמתו. אתה מלכלך על חמתי? אפילו אימך, ואם אימך, אל תאמינו לי, גמרא, המושג עם אמא שלך יצא מהגמרא. זה גמרא מפורשת, מועד קטן ת'. ומי שלמד חושן משפט, סימן למד ג' למד ד', למד ג', סליחה, שיש יותר. כתוב בדיני עדות שאסור להעיד על אמו ולא על אם אמו ולא על אם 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 אמו, אז אמא שלך זה גם חושן משפט, סימן למד ג', ראשי תיבות ליאור גלזר. ככה תזכרו את זה, חושן משפט. אמר לו אפילו אמא, אתה מדבר על חמתי שמתאפרת? אפילו אמא שלך יכולה להתאפר, לא רק חמה. ואם אמא שלך גם, אמא דאמך. דאית את האש, בואו. אפילו בת 60, לכל ראי את האזלה. עבודה, בחורה בת 60, בת 60! היא אוהבת בתי קפה, היא אוהבת מוזיקה, דאנסינג. אתה יודע, גם זקנות שקוראים לרקוד, הם קוראים לרקוד. כמות לרקוד, רוקדות, אתה יודע, אתה לא יודע אם זה הריקוד שזה הרטט הטבעי. הולכים! כמה זקנים יש, הולכים להשתזף. סיפרתי לכם על הזקן שהלך להשתזף. הלך להשתזף, קיצור, הזקן יושב שם בחוף, מתחיל להשתזף. בא המציל, אז הוא התחיל להרים שם את הסוכה של המציל. אז הזקן אומר לו, צא, צא, צא! תן לי תפוס צבע! הוא מסתכל, קודם פחחות, אחי. קודם פחחות, לפני שאתה מדבר על הצבע. היה איזה זקנה אחת, אמרה לחברה שלה, אני לא יודעת מה לעשות, ברטה. לא יודעת מה לעשות. בעלי הזה, שמואל, הרג אותי עם הכוסס ציפורניים הזה. הוא כל היום כוסס ציפורניים. וזורק את זה על הרצפה, אין לו כוח להרים. אז אומרת לה, ברטה, אני כבר מיגרתי את הבעיה. אומרת, מה עשית? אומרת, לקחתי לו את השיניים. אין שיניים, אין כסיסת שיניים. הכל בסדר. רבותיי, אבל אומרת הגמרא, היית את אפילו בת 60 לכל רטע אז לה. היא הולכת, היא מחפשת איפה יש מועדון. איפה יש, כבר הכל בקדושה, כן, מועדון של תורה. איפה יש, פה זה מסיבה, איפה יש שיעור, איפה יש הפרשת חלה. איפה יש הפרשת חלה? היא הולכת בת 80 להפרשת חלה. והיא רוצה ישועות. היא רוצה ישועות, לפרי בית, מה ישועות? תגידי, מה קורה איתה? לנכדה, לילדה. רבותיי, יש להם חיות. אישה, זקנה, גמרא אומרת, סבתא בבית, ברכה בבית. סבא בבית, כללה בבית.
גבר מתבגר, השם ישמור ויציל, רק תלונות. יאה. למה חם בו? תפתחו את החלון, קר, סגרו. תפתחו, סגרו קר. סבא, אתה רוצה לפתוח ולסגור. מה אני אומר, תעשו? פתח. סגור, סבא, תסגור על עצמך. סגור! פתח. אתה יודע, אנשים... הגבר אין לו כוח לעצמו גם שהוא צעיר, שהוא מתבגר בכלל, זה עולה. הוא לא מסתדר עם עצמו גם שהוא צעיר. אז אחד אמר לשותף שלו, אני כבר 10 שנים איתך, לא מסתדר איתך. הוא אומר, אני כבר 30 שנה עם עצמי לא מסתדר. אתה רק 10 שנים איתי לא מסתדר. אני עם עצמי כבר 30 שנה לא מסתדר. תכף תבינו את המסר. רבותיי, זה גבר. גבר זקן, אתה יודע, בפרט. הוא בא לקופת חולים, לאט לאט. קיצור, בוכה, אל תשאל, פרנסה קשה, רגליים, לא עובדות. קושי גם רואה בעיניים. רואה, רואה, מה זה רואה? רואה, וישר, רואה! קושי רואה, זה לא כמו פעם. היה פה פעם, היה הולך ברחוב, היה שורק לחברים שלו, היום אין שיניים, אף לא השן. סלם, היה פעם. התחלת באמת, זה לא מה שהיה פעם. קיצר, אתה גבר, אתה יודע, גבר. אבל יש גברים שיש להם חיות, אבל גבר בדרך כלל, אתה יודע, אין לו כוח לעצמו כזה. אישה! שתהיה בריאה, סבתא שלי, שתהיה בריאה. למעלה מגיל 93. אופה, מבשלת, מנקה. מתפללת. רבותיי, היא כזאת קטנה שתהיה בריאה, סבתא שלי. היא כזאת קטנה. היא עולה על הכיסא, ובמזוזה מתפללת. 40 דקות כל יום הכיסא ככה. אנחנו 18-4 דקות, ויש לנו קוצים ברגליים. אתה מרגיש את הגרביים שלך נדבקות לאצבע, אתה מכיר את זה? מכיר את זה, נכון? 40 דקות, כל יום במזוזה, ככה. ומברכת, מי שמלחב אותי לא קידוסים, לבעל המקולת. ואמרן בן יוחבת, יוחבת בן, אמרן מושצל רבנו עליו הסלום שלו בהצלחה בסמיים. כל מי עולה לה בראש, היא מברכת. מסיימת מסעודה, אפלונה בתפלפולה, כולם! חיות, יש לה חיות. אבל בדרך כלל, הגברים בדרך כלל, תן לו, מישהו יודע, תן לו. תראה סקנים בבתי אבות, אתה שם אותו מול הנוף בבוקר, ובא לאסוף אותו בערב. ככה, זהו, שבים על הגדר. אישה, יש לה כוח, יש לה אנרגיות. רבותיי, אמר לו רב שלמה זלמן אוירבך. זה סיפור, יש דבר שמולד. אמר לו רב שלמה זלמן אוירבך, אתה יודע מה אישה עוברת? אתה יודע מה היא עוברת? אני רץ, אני רץ למסך. אמר לו, כבוד הרב, אני לא יודע מה היא עוברת. אני לא יודע מה עובר עליי ועליך, כבוד הרב. סיכמנו לא ככה, אבל לא נעים עכשיו, דבר רק את כולם. הוא הלך, לבחורת רבותו היה קם בבוקר, הוא ראה את אשתו עם כיסי ראש ירושלמי. והיא הולכת לקנות שאל. וגם היא דיברה עם מישהו על סמיכת פוך. אמר לה... ימית, אני לא מאמין. זה בעלת תשובה, כן. ימית, חופית! לימור! לימור, מה זה? היא אומרת לו, זה הרב הצדיק הזה, שיחיה. רגע, אבל הוא אמר לטובתך, הוא אמר שקשה לך וכו'. היא אמרה לסיפור אמיתי, הוא כל כך ירד לעומק נשמתי, והוא ירד, הוא הבין בדיוק מה אני עוברת. הרגשתי שהוא הגיע עד הפצע, ריפה לי את הפצע, קמתי בבוקר עם חשק לכיסוי ראש. דע לך, בעלי, אני גם גדלת זקן עכשיו, בסדר שם. קיבלתי על עצמי זקן. איי, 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 הנה יהיה יסוד שלנו. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, השיב את חמתי מעל בני ישראל וקנו את קנאתי, איפה? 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 בתוכם. פנחס היה כזה מנהיג גדול, כזה מנהיג גדול, שיכל לרדת לתוכם של עם ישראל. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן ירד, כולם שואלים, למה אתה לנשיא? למה הוא לך לנשיא? לך לפשוטי עם, יש בזה הרבה מהלכים, בקצרה אני אומר, למה הוא לך לנשיא? כי פנחס בדק את כולם, מאיפה זה נובע, הוא אומר, פשוטי עם זה טייבה, אל תעבוד עם מסכנים החבר'ה, הוא אומר, זה יש בו גם לאחיס, בוא, את זה צריכים לקעקע, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, הוא לא הרג את כולם, הוא הרג את הראש, למה? כי הוא ראה שכאן, הבן אדם הזה זה לא טייבה, הוא גם עושה לאחיס, שאמר למשה רבנו, אסורה מותרת, אמר לו אסורה, אז מי יתיר לך את בת יתרו וכולי, רבותיי היקרים, ככה הוא ירד, ירד לנשמות של עם ישראל, הוא הבין מה הם עוברים. עד כאן. זה בקצרה המסר שלנו. אני לא אאריך בזה, אני אגיד לכם את זה בקצרה, אבל כל הבחורי ישיבה סובלים מזה. זה נקרא רדיפה עצמית. זה נקרא קנאות. הוא רוצה לקום, הוא רוצה לבוא ולא הולך לו. הוא רוצה ללמוד ולא הולך לו. הוא רוצה לשמור על העיניים ולא הולך לו. הוא רוצה לשמור על הקדושה ולא הולך לו. הוא
ציד נהג יפה ולא הולך לו, רוצה לו להתרצה ולא הולך לו, וזה לא הולך ולא הולך ולא הולך, אז הוא קנאי, הוא קנאי. אתם יודעים רבי ורבותיי מה התשובה לזה? נכון, אתה צודק. הנה אני אראה לכם בדיוק עכשיו, אעשה לכם את זה בהדגמה בספר. להדגים לכם את זה בספר. שימו לב. בן אדם לומד מסכת כתובות, היא ארוכה מאוד. והוא נמצא עכשיו בדף ט', הוא למד בדף ט', למד טוב, רש"י תוספות, הוא יודע טוב את הגפת, יודע טוב את המהלכים. ואז הוא יושב עם עצמו, הוא מסתכל, עושה ככה עם היד. זוכר שהייתי ילד קטן ביום כיפור, הייתי עושה ככה בסידור, לא יודע אם זה עבר עליכם. הייתי מתפלל אצל מרוקאים, שם התפילה לא נגמרת. למד עכשיו דרך אגב בנעילה, כן? מלפני 23 שנה. זה עד עכשיו אני בן בנעילה, משהו ציוד חבל על הזמן, לא נגמר כיפור. נה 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 בזמן הזה, ארבע תפילות. מכה, מכה. זה בשבת מ-7 עד 11. הם כותבים 6:30 קורבנות. 50 דקות קורבנות. זה אפילו אהרון הכהן לא הקריב ככה קורבנות. 50 דקות קורבנות. איזה סיוט זה היה. זה היה מרוקאים. מסתכל, דבדף. אומר, ניסים פרץ, לא, לא טוב, אתה עושה. ימין אדוני רואה, מסתכל ימינה. הכסיל מסתכל בשמאלו. לב חכם, בימינו. לב כסיל בשמאלו. וואי, לא הספקתי, כמה צריך להספיק? רגע, רגע, שנייה. מה הספקת, חביבי? מה הספקת? אתה יודע להעריך את עצמך בכלל? אתה יודע להעריך? הוא לא יודע להעריך. עד שפתאום הוא טיפה מנסה ליהנות. והוא קולט, וואו, תראה. הנה, היום בבית הכנסת אצלנו, אצלנו בבוקר כל אחד מדבר אחרי התפילה. היום יהודי בשם הרב חיים כהן. לדעת שם שיעור בהלכה חביבי. הוא בא לאחרי זה, הוא אומר לי, כבוד הרב, זה אני דיברתי. לא מאמין. הוא לא מאמין שהוא דיבר. רבותיי, הוא איש, לא עכשיו איזה... הוא היה רבה הראשי של הבאולינג והסנוקר. ועכשיו, תודה, שולט. וגם קצת הכניס את עצמות רעו, אני יודע, אני יודע. אני יודע, זו עוצמה אדירה, תהנה, אמרת איזה וורט יפה, אמרת סברה יפה, תהנה, תפילה טובה, כן, פוקס, לפי בן אדם אתה מתפלל תפילה יפה, אומר כן, פוקס, פוקס, בלי שום קשר לאלון, פוקס, התחלת האמת עליו, אתה מתפלל, רגע, לא, לא, תפלל את התפילה טובה, מה, מה, למה אתה תפרגן לעצמך? לא, מה, תפרגן לעצמי, מה? אני בסדר, נו, מה, אתה, הלו, אני בן 40. תפילה אחת, יאללה, מה? אדם לא נהנה מעצמו. זה הבעיה הגדולה, לא נהנים. אנחנו לא נהנים מעצמנו. אם אתה תהנה מעצמך, זה לא יעניין אותך בכלל מה עובר עליך, מה עובר על העולם. אתה נהנה מעצמך, נהנה מכל פרט קטן. וזה הבעיה וההבדל הגדול בין היהודים לבין כל הדתות. תכף אני אסביר לכם את זה, אבל קודם כל לחדד את הנקודה. יהודי הולך ברחוב, שומר על העיניים, פתאום פגם בעיניים. חוזר הביתה, יואו, יואו, איך נפלתי בקליפה הזאת עם אח שימה, שישרף לה הפאה. שרפו אותה, לא מוכה לה, הכתיעה אותי, לא מוכה לה. ודאי, זה לא מחשבה נכונה. כי אם הלכת ברחוב ונפלת ראייה אחת, מה עם כל הראיות שעדיין שמרת? למה את זה אתה לא מחייב? יותר מזה, סיפר לי הרב יעקב, סיפר לנו, היינו בשיעור של הרב יעקב, סיפר לכולם שפעם אחת הוא פגש את הרבי בשומר אמונים, הבן של רב אהרון רטה. הוא אמר לו, אני מבקש שהרבי יגיד לי וורט ששמע מאבא שלו, רב אהרון רטה, שלא כתוב בספרים. בספרים הוא יודע. הוא אמר, אני אגיד לך וורט מאבא שלי. אבא שלי אמר לי מה שאמר שמשון, זוכרני נא וחזקני נא אך הפעם הזה. אומר רב אהרון רטה, רבותיי, רב אהרון רטה, שהוא היה אבא של שמירת העיניים. הוא היה אש, מדבר על שמירת העיניים, איזה מכתבים היה לו. כל המכתבים שלו, העיקר בניי זה שמירת העיניים. כל המכתבים שלו, עסקו בספר שומר אמונים, יש ספר שומר אמונים שלו, הוצאה של תולדות אהרון. אז שמה שמגיעים לכל כל מיני חיזוקים בעבודת השם וכולי, אז הם מצטטים מכתבים של רב אהרון רטה, מכתבים שהוא כתב, זה מופיע באגרות שומר אמונים. אז הרבי בתולדות אהרון, הוא מצרף את זה לפרקים. שם הוא כותב, העיקר בניי ואהוביי זה שמירת העיניים, עיקר הברכה זה שמירת העיניים, עיקר הצלחה בעבודת השם שמירת העיניים, עיקר הפרנסה שמירת העיניים.
אין מכתב שרבארון רטה לא כתב לחברה הקדישה, שמירת העיניים. יען כי ידוע לכם שבניתי את כל החבורה על שמירת העיניים. הכל שמירת העיניים. והוא בעצמו, שהוא בא לקודש של שמירת העיניים, כמה הוא דיבר על זה, הוא אומר, רבותיי, יהודי הולך ברחוב ופגם בעיניים מההתחלה ועד הסוף. הוא זה שאמר רבארון רטה, שאם אדם הולך ברחוב ושומר על העיניים, אז הוא אומר, אם עברת רחוב גדול ושמרת על העיניים, כאילו סיימת מסכת בבא בתרא, מסכת גדולה. ואם עברת ברחוב קטן, כאילו סיימת מסכת ביצה, תענית מגילה, מסכת קטנה. זה האדם ששומר על העיניים. הוא אמר רבארון רטה, שאדם שומר על העיניים, הוא אומר, כל רגע ורגע זה כמו תפילת נעילה. הוא אומר, הוא מגיע לבית, באת מהבית לכהל, או מהכהל לבית, ולא פגמת בעיניים. הוא אומר, זה שעת רצון, כמו תפילת הנעילה. אתה יודע מה זה שמירת העיניים? ופגם העיניים, השם ישמור ויציל. כל המקרים דברות המפורסם בסוף פרשה שעברה. שפנחס מגיע למשה, משה רבנו, כל הבעל הרבית כאן פוגעים בו. אומר לו, משה רבנו, אתה צודק. דקנת הדיגרת, אילה ופרוונקה, תעשה את זה אתה. עבודה, כולם שואלים, משה רבנו אוהב כסף, הגמרא מסרת לכם מכות, אפילו אומרת הגמור על משה רבנו, שמשה רבנו אוהב כסף, לא יסבק כסף. משה רבנו אוהב מצוות. הוא לא סבר, התגלגלה לזכות משה רבנו כזאת מצווה גדולה. כתוב במדרש שמשה רבנו נהנש על זה, דרך אגב. כתוב במדרש שמשה רבנו נהנש על זה, מה זה נהנש? שהוא בעצמו היה צריך לבשר לפנחס על השכר. זה כמו למשל שעכשיו לוקח את חבר שלי חגג, חגג תעשי לי טובה קטנה, ואני אתן לך על זה 200 שקל בזר שם. לא הרב, אין לי כוח, דוגמה, הוא עושה וזה צדיק. לא, אין לי כוח הרב. טוב, אז אורן יעשה את זה. טוב, ואז אני רוצה להביא כסף לאורן. מי יביא את הכסף לאורן? חגג, תן את הכסף לאורן, תתפוצץ, תראה, אתה היית צריך לעשות את זה, הנה עכשיו אורן עשה את זה. משה רבנו אמר, השם ידבר אמר למשה רבנו, אתה היית צריך לקבל את השכר, אתה תיתן את השכר עכשיו לפנחס, תתפוצץ כביכול, תראה עכשיו את השכר של פנחס. משה רבנו נענש, למה אתה לא עשית את זה? רבותיי, יש שאלה גדולה למשה רבנו, משה רבנו אוהב כסף, אוהב מצוות, אוהב כיסופים, אוהב כסף, לא יסבע כסף, איך משה רבנו ותר על המצווה הגדולה שכל הבועל הרבית, קנאים פוגעים בו. שורה אותה עם התשובה, וזה גם יסוד גדול, זה לא הנושא של היום, אבל אם הזכרנו את זה, ואני אגיד את זה. משה רבנו, הוא היה לב פנחס, אמר לו, משה, אני ראיתי השם ישמור ויציל מה שראיתי. ולימדת אותנו. כל הבועל הרמית כאן הם פוגעים בו. אמר לו, אתה ראית? אמר לו, ראיתי, כן. אמר, ראית בעיניים? אמר לו, כן. סיפרתי לכם על הרב קלריס, הרב מוישה קלריס בירושלים, הרב אחד הגיע לשטיבלך, הוא הגיע לשטיבלך, והיה חסר מניין. אז פתאום הגיע הסירי, הצנדר, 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 הגיע הסירי. ואז אחד בא לרבוי שקלריס, אמר לו, כבוד הרב, מחילה מכבודך הרב, זה שבא לא מצטרף למניין. אמר לו, מה? אומר, אשתו בלי כיסוי ראש. אשתו בלי כיסוי ראש. אומר, אל תמציא, אתה ראית? אומר, ראיתי. ראית בעיניים? אומר, ראיתי בעיניים. אומר, טוב, חסר לנו שתיים. איך ראית בעיניים, יחונדול? מי תכף להסתכל? היי, מוריי ורבותיי, אז משה רבנו אומר לפנחס, מה, אתה ראית? אומר, אני ראיתי. אומר, ראית, אוי ואבוי. רבותיי, ככה תסתכלו, אומר פנחס ביקוריץ. משה רבנו אמר לפנחס, אני מוותר על המצווה, רבותיי, משה רבנו מוותר על המצווה. כתוב בזוהר שבזכות זה שפנחס עשה מה שעשה, הוסיפו לו תאות יוד. פנחס, בדרך כלל כותבים פנחס בלי יוד. פה הוסיפו לו עם יוד, הוסיפו לו את היוד. למה הוסיפו לו את היוד הזאת? בגלל מה? אומר הזוהר, יוסף הצדיק עמד בניסיון, איזה עוד הוסיפו לו? איזה עוד הוסיפו לו יוסף? היי, עדות ביוסף סמו, בצוטה לארץ מצרים, היי. אומר, ופנחס, הוא לא שמר על הברית, הוא צעק על הקדושה, הוא צעק על שמירת העיניים, מה הוסיפו לו איזה עוד? יוד, יותר גבוה. יוד יסוד צדיק, יא יעשה ציון, אך, יוד ידוע שעוד יותר גבוה מאשר היי. אומר הזוהר, שגדול הצועק על הקדושה יותר מהשומר על הקדושה. שרבנו ויתר על זה, תגיד לי. איך הוא מוותר? מה התשובה? התשובה היא, זה היום ונורא. לפעמים בחור, אתה יודע, עכשיו, בתקופה הזאת של הקורונה והבלגן, והמשגיח אומר, אשפה, תשאר בבית ונשמרתם, שלא תהיה רוידף, רוידף. שאתה תהיה אבק רציחה. אל תרדוף אותנו. משהו היום, עזוי מה שהולך, מה זה עזוי, לא נתפס בסכר מה שהולך כאן. אם הייתם שומעים, רבותיי, בתקופה רגילה, השיחות הרבה בטלפון. רבותיי, בלילות, הנה, אלה שמצאים איתי בהרצאות, יוצאים מהרצאה 28 שיחות, 24 שיחות, 26 שיחות, אם זה 11, 12 בלילה, 38, 40, יכול להיות 45 רק בלילה אחד. רובם זה בחורים שנועקים תחת הסבל, תחת הסבל, אין להם מסגרת. אין להם מסגרת. ולא חובה להגיע גם. וגם כשאתה מגיע, אתה בבידוד. יש כאן מישהו לא בבידוד? מי שלא בבידוד, שיצביע. אתה חושב שאתה לא בבידוד. אני אספר לך אחרי זה משהו, ויש לך שאתה צריך להיות בבידוד. אם התפללת איתנו ב... אני סיימתי כבר את הבידוד. אני בכל הארץ עשיתי בידוד. אה? לא הייתם את השבת. יש
כאן מישהו לא צריך בידוד, לא קיבל איזה, איזה. הם נזכרים אחרי שבועיים להודיע. היית צריך בידוד. יש בזה מחלוקת. אם זה בשוגג, לא ידעת, אז יש לך השלמה לבידוד. אם זה במזיד, עליו נאמר, קורונה שלא יוכל לתקון, ואלכוג'ל שלא יוכל להימנות. מה הולך פה? עכשיו רוצים לקצר את הבידוד, שמעתם? קצרים. למה? בגלל העבודה. שבועיים בלי עבודה זה קשה. אני לא צריך, כן? זה מקצר את זה באמת, זה לא בדיחה, זה אמיתי. זה אמיתי וזה בדיחה. זה אמיתי וזה בדיחה. אני לא מבין, כאילו, החיידק דוגר 14 יום, אתה יוצא לעבודה, טוב, אז אני הולך, כאילו, בחיידק, כאילו, הולך לעבודה. זה כמו 100 איש, כן, 100 איש, התקלות של 50, כאילו, מגיע קורונה, כמה יש פה? 20, טוב, אני הולך. בסדר, אפשר, 2 מטר, אני לא בא. יצאים בחורים, הלו, הבחורים עוברים על ג' עבירות החמורות. אלה שמחורים למכשירים הקשרים ולטאבלטים הקשרים, כביכול קשרים, ולגמבויים, זה נקרא עבודה זורה. מה, זה לא עבודה זרה שאתה מדבר עם הבן שלך בוקר? יומיים קרה. וכולה זה משחק של דתי עם מריו. כאילו מריו, כאילו זה החילונים. חילונים של דתיים. פאקמן, אתה יודע. סוגר שטחים. זה עבודה זורה. עבירה השנייה כולם, בשפיכות דמים. יצא בבית, לא הורים, לא משפחה, לא זה, רב עם האחים שלו, רב עם המשפחה שלו. השחטת המידות, 5 חודשים בלי מסגרת. 5 חודשים בלי מסגרת. אתם יודעים איזה חורבן היה בתש"פ? אבל איזה שנה שתיכתב בהיסטוריה של עם ישראל לאחת השנים הכי קשות שעברנו. אתם יודעים, זה יותר גרוע מקורונה. קורונה הוריד תסמינים תוך 14 חודשים. זה אנחנו נראה תסמינים שנה הבאה, עוד כמה שנים אנחנו תסמינים אליה. מה עבר על האנשים, על בחורי ישיבות הכי טובים שיש בעולם שנפלו באינטרנט. שנפלו לשאול תחתית, הם נראים לך הרי צולים בעולם, הוא נראה לך אחד ששוטה מנטלה. יש לו גרביים של החפץ חיים. וזה קוטנה, הוא מחמיר. 100% קוטנה, שלא יהיה אפילו אב האמינה לשעטנז. והוא נופל בחמורות שבחמורות. אבל אני אומר לכם בתור חבר שלכם, בחורים יקרים, שעל כל ראייה אתה תשלם על זה. אין ראייה שנעלמת. על כל ראייה אתה תשלם על זה, הרבי הקדוש בן הדבורנה אמר, שאדם שיהיה פוגם בעיניים, יהיה נכה בשמיים. אומר, בשמיים בעולם האמת, זה עיקר ההנאה בעולם האמת. בעולם האמת זה עיקר ההנאה. צדיקים יושבים, ועטרותיהם בראשיהם, ונהנים מזיו השכינה, העיקר בעולם האמת זה ההנאה של העיניים. אומר, אדם שפוגם בעיניים, האדם הזה יהיה נכה בשמיים, רחמנא ליצלן. קר בחשבון בחור יקר. שכשאתה מסתכל באינטרנט ואתה רואה, זה יעבור לילדים שלך, זה יעבור בתולדות שלך, זה לא ייגמר! תיקח את זה בחשבון. אל תחשוב שראייה נעלמת. הראייה נשארת, הגמרא אומרת בסרט עבודה זורד עבב, הקשורה בו ככלב העבירה. ראייה, השם ישור, זה העיקר העיקרים. העיניים זה האדם, ולכן הטור באבן העזר, באור החיים, בסימן א', פתח עם זה. עין רואה ולב חומד וכלי המעשה גומרים, רחמנא ליצלן. רבי ישראל. אם אנחנו קצת נתבונן, מה זה ראייה אחת? נפילה אחת. משה רבנו אומר לפנחס, פנחס יקירי, אני אוהב אותך. אני רוצה לעשות את המצווה הזאת אני. אני רוצה, אני בעצמי רוצה לקיים את המצווה שכל הבועל הרמית קנאים פוגעים בו. אני רוצה להיות קנאי. אבל אני פוחד שאתה תעלה לשמיים, ישאלו אותך פנחס. ישאלו אותך פנחס. מה עם העיניים? אומר פנחס ואלעזר בן אהרון הכהן, אני שמעתי על העיניים. אני שמעתי על הקדושה. אני שמעתי על העיניים, אני שמעתי על העיניים, מה עם מה שראית את כוזבי בצור? וזמרי בן סלו, אומר חבר'ה, זה היה מצווה, אני באתי למשה רבנו, בשרתי הוא הרג אותה, בזכותי היה בלגן בעם ישראל, והיה קדושה, והמגפה נעצרה, כן, כן, אבל מה עם פגם העיניים? אמר משה רבנו לפנחס, אני פוחד שאתה תגיע למעלה, ואתה תהיה עם פגם העיניים, לכן לך פנחס, לך לך, קח אתה את החרב, אני מבטר לך, קח אתה, תתקור את שניהם, ומה שאתה ראית אותם בעבירה, כביכול ראית אותם בעבירה עצמה, אתה תראו אותם עכשיו נגלים, הגמרא שאומרת בסרט סנהדרין פרק חלק, יצא להם המעיים, יצא להם כל הקישקה וכל הפרש, אתה תראה את הדם ואת הגועל, ואולי הגועל הזה יחפר לך על הראייה שראית בעבירה שראית. לכן משה רבנו ויתר, לך תעשה את זה אתה, זה היסוד, הוא ויתר, הוא נענש על זה גם משה רבנו, אני מוכן להענש על זה, העיקר שפנחס לא יענש על פגם העיניים, כי אין לך עונש יותר גורם מפגם העיניים, רחמנא ליצלן. תחשוב טוב לפני שאתה לוקח מכשיר, תחשוב טוב שאתה הולך ברחוב, זה יכול להיות לדורי דורות. אבל בואי נסיים,
אבל מצד שני, נכון, חזק ביותר. מצד שני, אם אתה לא תשמח במה שאתה עושה, אז גם שתרצה לשמור על הנטו לא תוכל. ולכן, גם בחורים הכי צולים, הכי צדיקים, פתאום נופלים בכאלה דברים קשים שבקשים, בעבירות קשות שבקשות. והיסוד הוא יסוד אחד. אדם שהוא לא שמח, הוא לא יכול לשמור על התורה הקדושה. אדם שאין לו שמחת חיים, אדם שיש לו רדיפה עצמית, אז הוא כל היום יהיה שם. כשנמצאים הרבה ברע, אז מייצרים רע. אם אתה לא תהנה מהתורה שלך, אם אתה לא תהנה אפילו מהחמש דקות תורה שלך, מהעשר דקות תורה, אם לא תחיה את זה, אם לא תעשה מזה עסק, אם לא תשמח בזה, אם לא תרים את זה, אתה תהיה בעיה גדולה. ואתה לא צריך לייצר, גם שתלמד כל היום על הרע ותשמע כל היום על הרע, אתה חייב להרים את זה מלמטה, חייב מלמטה. זה מה שאמרתי שהנושא מלמטה למעלה. בקנאו את קינתי בתוכם. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן ידע לרדת לנפש היהודית, ידע, המנהיג אמיתי יכול לדעת, לנפש היהודית לרדת ולהחיות אותה מבפנים, למלות אותה. רבותיי, אפשר בשתי אופנים לנצח. העצה הכי טובה לנצח זה להציף, להציף את עצמך בטוב. ואז ברגע שמגיע איזה פגם העיניים, ברגע שמגיע איזה עבירה, אז מה הפשט פה? הפשט הוא שזה לא מתאים לי וזה לא שייך אליי. אני יש לך כוח. אני לא אקלקל, אני לא יערוס מה שבניתי. אני לא יערוס מה שבניתי. אני לא, למדתי גמרא עכשיו, מה עכשיו אני אפגום בעיניים? מה הבאתי עכשיו שני סדרים יפים? מה, את הסדר שלי שאני אבלה בסתם בטיולים עם פגמי עיניים רחמון ליצן? או להסתכל במקומות שאסור להסתכל, או לגעת במכשירים שאסור לגעת? מה, אני אקלקל את זה עכשיו? בקנו את קינתי בתוכם, שזה לא יהיה חיצוני שאתה פוחד מהעונש או מגיהנום, אלא שיהיה מתוכך. זה לא שייך אליי, זה לא שייך אליי. זה לא אני, זה לא עצמי, זה לא עצמות שלי. זה היה בתוכם, להרים את זה למעלה. ואכן כתוב שפנחס הוא אליהו. פנחס הוא אליהו. מה הוא זכה? שהוא חי לעולם. אני אסיים בוורט. פנחס הוא אליהו והוא חי לעולם. בואי סי, הזוהר הקדוש כותב שאדם ששומר על הברית שלו, מלבד חיי עולם הבא, יש לו גם עולם הזה. שאדם שומר על העיניים שלו, אומר הזוהר, הוא זוכה לעשות שלום בכל הגוף שלו. מה הפשט שלום בכל הגוף שלו? מה זה נקרא לעשות שלום בגוף? רבי ישראל, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, המעשה שלו מה היה? זה מעשה של קנאות. זה כמו לצאת להפגנה, ובוא נגיד, למחות בעוברי עבירה, ולאהוב אותם באותו רגע. זה לא נתפס. לכן, מדרכי הקנאות שבחיים לא להזכיר שמות גם. אתה יכול לדבר על המעשה, אל תזכיר שמות. אל תזכיר שמות. אחד מהקנאים הגדולים, שהיה ביחד עם רב לוי, הוא היה מדבר על כל הבעיות, אבל היה נזהר בכבודם. רב זמיר כהן, שיחיה, אתם יודעים שהרב מוצפי זה לא סוד, הרב מוצפי צדיק גדול, גאון גדול, הוא חזק מאוד נגד הדברות, מאוד מאוד חזק. הוא אומר דברים קשים ונוראים. קשים ונוראים. הוא איש ענק וגדול וצדיק. מי דרגיס ההידברות עושה דברים גדולים? גדולים ועצומים. נכון שיש הערות על הכל, אבל הם עושים דברים גדולים ועצומים. רבותיי, אבל הרב מוצפי הוא צועק דברים אמיתיים ונכונים. מי דרגיסה, גם הם עושים דברים גדולים ועצומים. יש פה בומבה. הרב זמיר כהן, אני עדיין לא שמעתי את זה, אבל שמעתי את התגובות על זה. הוא החזיר מסר של 20 דקות. עם ידיד נפשי ואהובי, הרב ירון אשכנזי. איש אשכולות. אני לא יודע מה, לא יודע מה התוכן, מה היה, מה זה, לא נכנסתי לזה, כן? לא נכנסתי לזה. אני בעצמי בהידברות, ושאני... קודם כל נגוע בדבר, אני לא יכול להיכנס למחלוקת. דבר שני, שאני בא, אני לא עובד אצל אף אחד, אני בהרצאה פה, הרצאה שם, אז... כמו שמזמינים אותי באלג'זירה ואני בא, אז גם מזמינים אותי בארגון הזה ואני אגיע, אין בעיה. מגיע גם אצל חילונים, אצל המזרחי לא הייתי. אז אני לא צד במחלוקת הזאת, אני לא לוקח צד בכלל. אני לא רוצה גם לדבר על זה, זה לא קשור אליי, אני משאיר את זה לאנשים גדולים. הם מספיק גדולים, הרב בן ציון מוצפי והרב זמיר כהן. הם גדולים, לא צריכים את הרב גלזר, את הסרדין שבא להתערב באמצע. אני לא מתערב ולא בידי אגב. מה שיש נפקמין על הבחורים בעבודת השם וזה, אני מדבר. אבל אני פה הנפקמינה, כולם התלהבו איזה גדלות.
כל טענה הם החזירו תשובה, אבל הנקודה הזו אמרת, הגדלות, איזה כבוד. ואיזה כבוד הם דיברו אליו. כמו שמתאים לגדול הדור. מה תגידו לי, מה, יכולים לזלזל ברב מוצפי? מה, הוא גדול הדור, אחד מגדולי ישראל? רבותיי, בדור שלנו, גם גדולי ישראל זה כבר לא... בדור שלנו גם גדולי ישראל, גם לא, ברגע שלא נראה לנו, אז ישר מדברים נגדם. גם היום לדבר באופן שפוי לבן אדם גדול, זה גם גדלות היום. איך, איזה כבוד, איזה הרצה ואיזה הערכה. מה שיהיה, כמו סוגיה, אביי אומר ככה, רוב אומר ככה, רבינה אומר ככה, רבשי אומר ככה, איזה יופי, איזה יפה זה. זה מחלוקת גדולה מאוד, אבל באמת זה מחלוקת שהרב מוצפי ודאי עושה לשם שמיים, הוא איש קודש קודשים, והרב זמיר בוודאי עושה לשם שמיים. תראו איזה כבוד, איך הרב זמיר מחזיר לו בכבוד והרצה. תראי, זה יסוד, זה משהו, זה גדלות הנפש. לנטרל! אני לא מדבר על הבן אדם. אני מדבר על הדרך, אני מנטרל, לא מדבר על נושא, למקד. רבותיי, יש פה, מה זה קשור אליכם, הבחורים והאברכים? כל אחד מכם מקים בית, והאברכים שנמצאים בו כבר בבית. אפילו הוא רוצה בן אדם להעיר איזה הערה, על מה שאשתו עשתה או מה שהילד עשה. ברגע שאתה מליץ את זה על האישה ועל הילד, אתה הפסדת את המטרה. אם אתה מדבר על הבעיה בעצמה, אתה תפתור את הבעיה. כי אם אתה בא נטו על הבעיה, הבעיה אין לה שום דבר אישי נגדך, לבעיה, אז הכל נהיה נטו לשם שמיים. כשאתה מדפיס את זה על הילד, זה כמו שאומרים כל המחנכים, אל תגיד לילד, אתה גנב. צריך להגיד לו, היה פה מעשה גנבה ולגנוב זה לא טוב. כן, זה חינוך א' ב' של הילדים. לא להגיד לו, אתה שקרן, היה פה שקר בפה, אי זה אתה, זה עוד עניין, כלי שני, כן, אבל היה כאן שקר בפה. להתמקד. אבוי סי, ומה זה קשור אלינו עכשיו, עכשיו, עכשיו? בתקופה הזאת, אני דיברתי על זה כבר. שממש כואב לי שיש בחורים שיושבים בבית. שזה הרבה יותר גורם מהקורונה. והקשקושים באוויר שמספרים סיפורי סבתא. רבותיי, כנסו לישיבה בחזרה. כנסו לישיבה בחזרה. נתמול הייתי באיזה חתונה, הלכתי להגיד מזל טוב ביום רביעי. אתמול. והיה שם הרבה חבר'ה שנמצאים באיזה ישיבה, כנראה שהישיבה היא לא ישיבה, ישיבה רגילה, אבל אתה יודע, חבר'ה פוני וזה, אבל פוני מעל הממוצע, אתה יודע, מעבר לקו הירוק. יש פוני בקו הירוק והם שתו קצת. אבל היה שם אולי 50 בחורים שרקדו. בחצר זה חתונה בחוץ היה. נכנסתי, התחלנו לרקוד. אחד אחד ביקש ברכה. מה הם ביקשו הבחורים האלה? הרב, שיחזירו אותי לישיבה. רובם שם עפו מהישיבה. הם עדיין שחור לבן, אבל במצוקה. כאילו, השחור לבן לא מתחבר כזה, במכנס בחוץ, וחוצה בחוץ, והמכנס כאילו... יותר מדי צמוד, יותר מדי בפנים. כל שהחוצה הייתי בפנים, וחסה הייתי בחוץ, זה הפוך. זה בעיה בכלים שלובים. מה הם מבקשים? רוצים לחזור לישיבה. חיים בלי תורה זה חיים בזבל. חיים בלי תורה זה לא חיים, אחר רב שח אמר, זה חולה נפש בלי כדורים. בלי תורה זה כלום. מה קרה להם? מה, רק נפלו? לא, הם לא העריכו את עצמם. הם לא העריכו את עצמם. מתוכם, מתוכם. מה שהבטחתי שאני אסיים. מה זה, שקושייה? קושייה, קושייה? הסתדר, אתה אומר. אתי שפיר. וורט אחרון, רבותיי, לסיום השעה הזאת. מה ההבדל בין הנוצרים לבין היהודים? לא צריך לחפש, אני אספר לכם. אם עכשיו אחד רוצה להיות כומר או נזיר, יושב לו באיזה מקדש, איצ'יקי דנה, דנה רובן דנה. I like בורקס in the morning. הוא לא אוכל, חרטה, איזה לא אוכל? קרנף שלא רואים אותו. קרנף! כמו ערבי שעשה הפגנת אוכל, דפק שתי טורטיות. כתוב בהלכה שגם מי שלא צם, שלא יאכל ממתקים. זה ערבי טורטי, דפק ישר לממתקים. הלכה פשוטה, לא יודע, ערבי הזה. הנזיר הם כאילו מורמים באיזה מקדש, איך הרב פנגר סיפר את הסיפור האישי שלו, שאנשים שם ישבו שנתיים ככה במקדש. היה פעם את אחד שהגיע למנזר השתקנים. עכשיו אתה 5 שנים שותק, וכל 5 שנים יש לך להגיד 2 מילים. טוב, הוא יושב ככה, גדל לו שילוח הקן על הראש, יונים, קן לציפור בין העצים, 3 ביצים, ביונה, לקחה, קיצור. אחרי 5 שנים, יש לך משהו להגיד? אומר, קר לי.
שתי מילים. מותר לו אחרי חמש שנים, אפילו לא סמיכה. ואז חמש שנים ככה. אחרי חמש שנים, עשרה משהו להגיד, אומר, האוכל קר. חיברו לו את האוכל. אחרי חמש שנים, פה יש לך משהו להגיד, אומר, החלון פה סגור. החלון סגור. ואז אמרו לו, טוב, מעיפים אותך מהמנזר. אמר לה, מה עשיתי? אתה כל הזמן מתלונן. אתה כל הזמן מתלונות. אתה כל הזמן מתלונן. זה נזיר. בתורה, רבותיי, בדיוק הפוך. סיום הסרט, סעודה, ותלוי מי המסיים. אם זה קמצן, אביא לך בורקסים של המחזור של בני ברק. שזה היה 15 פעם במחזור. אם זה יותר, פסטרמות, אתה יודע, אתה אוכל ציפורניים של תרנגולים. אתה מכיר שהפסטרמה נתקע לך בשן? שאתה בטוח שנפל לך סלימה, ואז גילית את זה לא מהשן, זה מנקניק. ואם זה חבר'ה יותר משקיעים, מביאים, קטרינג. ואם זה חבר'ה יותר משקיעים, עושים על האש. וכן על זו הדרך. עושים סיום השס, בכלל, אולם, אולם. סעודת שבת, סעודה ראשונה, נחנק, סעודה שנייה, מת. אנשים בצ'ונט אוכלים, רבותיי. אמר איזה רופא אחד שהוא מאמין בתחיית המתים רק ביום ראשון. אהבת עכשיו, וסע, אי אפשר לך. יש גבול. יום ראשון. אבו איסאי, שבת קודש, נפשי חולת אהבתך, גם גופי. מה זה אוכלים? חלות עפות להם באוויר, אדם לא שם לב, אתם מכירים את זה שבצ'ורת, איפה החלה? איפה החלה, אני שומע. תבדוק. תסתכל. לא ישן הקבב, ואז תראה, מה? תסתכל, תבדוק. אבו איסאי, סעודה שלישית גם, יש אנשים, יש דבר שמולד, רק נוגע בסלטים, עוד שתי חלות. ניגובים. סעודה רביעית, הוא לא רעב, הוא חלפה. אתה רואה אותו בגרונר ככה, בשמק של הביס האחרון, משהו משהו זה. השומן האחרון. וזה עניין גדול. להיות גדול. מי שאוכל את זה הפך להיות אדם גדול. כל הכיוונים. וחלס, אכלנו, די, מה זה? כל השבת אוכל, אחי. אוכל. ואחרי שבת ראש חודש. יא בויה, עוד אוכל. ואחרי זה אתה הולך לחתונה, עוד אוכל. אחרי זה ברית יצחק, עוד אוכל. מחורת הברית, עוד אוכל. אצל אשכנזים, אז בברית מביאים הכנה לאוכל, ארבס. מביאים ארבס, משהו לא מזוכר. אצל הספרדים, מה זה ארבס, אחי? זה אפילו לא תבלין. אוכלים. ואוכלים למחרת אחרי זה בברית, שטבח בסימן טוב, בן בא לנו. לא מפסיק לאכול. ואחר כך, חלק אל הבן. מה עושים? סעודה. ואחרי זה אשתו נפלה בבור. הוא יצא, סעודת הודיה. ולמחרת סעודת הודיה שחמתו לא יצא מאותו בור. פלגינן סעודתה. אותו נס אבל, להתנוסס. אך! הכל אוכל! הכל אוכל. תשמעו טוב רבותיי, אני מסיים, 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 סופית, זה יעבור דגמר. הראיתם בן פוטי זה שפיתם אבי אמו עגלים לעבוד הזורר? תגידו לי, זה יפה ככה להגיד על פנחס? הוא הציל אתכם עכשיו במגיפה? למה אתם נחלכים עליו? מה העניין שלכם? רגע, רגע, אבי אמו זה יתרו, בסדר, אבל באבא שלו זה לא ככה, זה בכהונה, למה אתם עושים על הגן? תשובה הראיתי יפהפייה. רבול בה. הוא אומר, יש קנאות שהיא קנאות יהודית. ויש קנאות שהיא קנאות של כל העולם. קנאות יהודית היא קנאות טהורה. ההבדל בין היהדות לבין הגויים, גוי לא מחשיב דבר קטן. יהודי כל דבר קטן אצלו, אני אשם מברך, אני מתחבר להשם. אני עושה סעודה, אני אוכל, בקטע המזון, מתחבר להשם יתברך. כל דבר קטן, רואה את הים, מברך על הים. רואה חיות, רואה חיה גדולה, מסתכל, מחבר את כל החיים להשם יתברך. אצל הגוי זה לא ככה, הכל מת. גוי מתפעל באיזה כנס גדול, באיזה תפילה המונית אולי, עם פעמונים, ואולי איזה אורגן, כן. אבל יהודי, עזוב אותי בשטויות, אתה יכול למצוא אותו באחד בלילה בחבקוק. באחד בלילה נמצא שם בחבקוק, בעמוקה. הולך להתפעל על השידוך.
ואחר חתונה אתה רואה אותו אצל רבלי בעל היסורים. לישועה, לזכות לישועה. לפני החתונה במוקה, אחרי חתונה רבלי. חזק. רבותיי, אתם תשמעו טוב עכשיו. שבחור ישיבה יושב בתוך בית, ואין לו חשק ללמוד. ובמקום להסתכל במחשב, שיש בבית מחשב, כי אבא שלו זה לא בדיוק הרב מקומרנה. ואמא שלו גם זה לא בדיוק הרבנית חיה מושקה. יותר מושקה. והוא לא מסתכל במחשב. אז במקום להסתכל במחשב ולפגום בעיניים שלו, הוא פשוט יושב וקורא קומיקס של דתיים. הוא שומע סיפור של דוד החקיין. תגיד את האמת, איך הוא חושב על עצמו? מה אני זבל אפס, אני מה אני? אפס, אפס. איך אמר אבא אחד לבן שלו? שהוא ראה אותו בגמבוי, אני אומר איך בורח של שרוף. אמר לו, מה אבא? הוא אומר, אתה שורף את הזמן שלך. חזק. שורף את הזמן. הקודש ברוך הוא לוקח אותך עם דוד החקיין. ורוקד איתך בשמיים. כי אתה במקום להסתכל וליפול במקומות בלי חיקויים, הלכת לדוד החקיין. שמעת שם סיפור של דוד החקיין? שמקורו בנקמה היהודית של גרובייס. שמקורו כמובן בגמרא. אז נפלת בגרינטק. נפלת בניצוצות. שמע יפה, אבטליון ראית. בסדר. חבורת תרי"ג, חבורת מצוות. ואתה שורף זמן. אין ישיבה, מה אני יכול לעשות? אין ישיבה. אז מה אתה מרגיש? אני אפס, אבל אתה יודע, אפס נקודה אחת. אני לא רוצה להגיד את זה, כי באמת אתה אפס. אבל אצל הקדוש ברוך הוא אתה לא אפס. הבן יגיר לי אפרים, ילד שעשועים. ילד קטן, גם שעושה צעד קטן ונופל, כולם מוחאים לו כפיים. למה? כי זה הצעד הקטן שלו. כי זה הצעד שלו הקטן. נכה שעושה קפיצה לגובה, חצי מטר, כולם מוחאים לו כפיים. קפיצה לגובה אפשר לקפוץ יותר, אבל הנכה אז מוחאים לו, למה? כי הוא נכה. בחור בלי ישיבה זה נכה. זה המצב עכשיו. אני לא רוצה שיהיה ככה, אמר ודאי שלא. אני אומר, כולם הולכת לישיבה. אבל יש כאלה הורים, לא, אל תלך, יש לי מחנות רקע, אני בקבוצת סיכון, כאילו נרקומנים. אני מבין את זה, מה, הבוגרים, מסכנים, מה יעשו באמת? אני לא הולך לאבא שלי, אני באמת לא ראיתי את אבא שלי מאז ההזכרה של אמא שלי, לא רואה. לא אני רוצה ללכת ולא הוא רוצה שאני אבוא. לא תסכן אותו, באמת בקבוצת סיכון. אבל צא לישיבה, תשאר בישיבה. אבל, והיה ולא, אתה עכשיו בבית, בכל מיני סיבות. והתגברת התגברות קטנה, קודש ברוך הוא שש ושמח. אבו ישראל, שימו לב טוב. מה ההבדל בין יהודי לבין גוי? יהודי מחשיב כל דבר קטן, כי הקודש ברוך הוא אוהב כל דבר קטן. אצל גוי זה לא ככה. זה מה שהשבטים פחדו. אולי משהו הלך, למה הוא דווקא הרג את הנשיא השבט הזה? למה הוא לא הלך לפשוטי העם? זה בא לו מהקטע של הקינה של הגויים, שהם עבודת השם שלהם כביכול מה זה? במקלות, ליד כולם, בלגן. אומר אבל עכשיו, שרואים את פנחס, שהוא עושה כזה דבר, כנראה זה מגיע מהגויים. למה? מי הולך לנשיא השבט? הם אוהבים דברים גדולים. כי אם באמת זה היה קינה יהודית, הוא היה הורג בן אדם פשוט. כי אם באמת זה רצון השם אכפת לך אם נשיא עושה עבירה, או מישהו אחר עושה עבירה. אבל הקדוש ברוך הוא העיד עליו, חבר'ה, בריתי שלום. מה שהוא עשה זה לא מקנאות, זה היה משלום. זה היה מאהבה, מה שהוא עשה את זה בגלל הנשיא, למרות שהוא לא פוחד מעבירה, ובגלל שהוא עשה את זה במזיד, כמו שאמרתי מקודם. אבל זה לא שייך לגויים, הוא עדיין יהודי, בריתי שלום, יש לו שלום, הוא עושה את זה, יש לו יישוב הדת. הוא לוקח את החרב, לוקח בן אדם, ודוקר את שניהם, בשיא יישוב הדת. בשיא יישוב הדת. כמו רוסי שמרביץ מכות, ראיתם פעם רוסי במכות? אדוני, סליחה, בוא פה, אדוני, בוא הנה פה, בוא, אדוני, סליחה, מפרק אתכם מכות, ואדוני, מיסטר, בוא פה, בוא. שוב הדעת. רבו ישראל, זה שניקח, אני חוזר על המסר, לסיום, אני חוזר על המסר. תאריכו כל דקה שלכם, כל לימוד שלכם, כל הסברה, תאריכו. כשאדם יתחיל להאריך, הוא יתחיל לשמח בעצמו. לב רחם מימינו, לב סיל בשמאלו. ימין השם רוממה, סתכל ימינה, אל סתכל שמאלה. ימין השם, כמה למדתי, היא רוממה, היא תרים אותך. ימין השם עושה חיל, גם תעשה חיל לגבי שמאלה. קח את הימינה, תרים את זה למעלה. נכון, יש פה עבודה קשה, היא לא קלה בכלל.
צריכים לקנות, אבל בתוכם, שהקנאות תהיה בפנים, לא דבר חיצוני. אם זה יהיה דבר חיצוני, אתה לא תחזיק מעמד. תעשה את זה בפנים, בתוכם. השם ייתן לכולנו את בריתו שלום. שלום בעצמנו, שלום יחדיו ושכיבה וישן, כי אתה אדוני לבדד, לבית אל תושיבני וכן ירצון ונאמר אמן. השבת יהיה תיש, כן, מי שרוצה, יהיה תיש השבת בסייעתא דשמיא. מי שברך אבותינו ראשי ודריב את כל הקהל הקדוש הזה שנמצאים כאן ובלוויין, כל מי ששומע, שיהיה שפע ברכה והצלחה בכל מכל כל וכן ירצון ונאמר אמן. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, אדוני אלוהים אדוני אלוהים אדוני אלוהים אדוני אלוהים אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלך עולם ועד, אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלך עולם ועד, עולם אדוני דבר אחד ניצב בשמיים, עולם אדוני דבר אחד ניצב בשמיים, אביך אני אבקש אמרת הגשור הזה כסף וכך יפה לדור של אמרת לך בעצם הסגור ידיל תורה וידיר יתגדל ויתגדל השם הרבה אמרתי והגירותי והמליך ולורדי עשור מדינה וקרה משיכה אי חולים ומכון וכן זה חולים ישראל והגלב והגירים ועמם אי שם הרבה ודבר ודבר מתעשה את הלב ותלם את הלב שבית הקודשה וריחו נעלם מכם מחדש שיר הדש וחדש מחמדה דמרד בעלמה ואימרו אמן על ישראל ועל המנה ועד המדה ועד המדה ועד המדה תסכימו אותה כדי שדעתי ועד רעד המדה ועד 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 המדה שלום הרבה משמח חיים ושמח משמח חיים ושמח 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 Thank you.